שלום, כאן תוכניתה של אילת שוורץ. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא מאוד, תתקרפו אליי, אבל מאוד, מאוד חשוב. הנושא הוא יום הולדתו של אודון שוורץ. למי שעוד לא ראה את הסרט, למי שעוד לא קרא את הספר, רק היום, רק בחנויות המובחרות, יום הולדתו של דורון שוורץ, ואצלנו בתוכנית חשיפה ראשונה. Buzz, what are you doing? I'm attempting to break through to the third dimension. Yeah! Buzz, you need special glasses for that to work. Of course, special glasses. Buzz? Oh, yeah. Yeah. It's working now. I can see 4D right over there. דורוני, ילד האהוב שלנו, אנחנו מברכים אותך להמון המון הצלחה ושתמשיך להיות מתוק ונחמד כמו שאתה, ואת הברכה העיקרית נברך אותך במסיבה הגדולה. דורוני היקר, שאני אומר לך 13 סתבים, אתה הנכד הבכור, אנחנו זוכים לחגוג איתו מצווה, אנחנו מאחלים לך המשך דרך מוצלחת, נמשיך ליהנות ממך כמו עד יוקנעם, גאושיק, מזל טוב שכל משאלותיך יתגשמו. זהו, פשוט תישאר כמו שאתה, חמוד ואוהב. דורון, מזל טוב למרמיס בשבילך, שתקשיב, שתצליח בכל מה שאתה עושה ושתקשיב בכל מה שאתה עושה. בקיצור, חיים טובים. תגידי משהו לדורון לבר מצווה. אני
רגע. ומה עוד? מה את רוצה להגיד לדורון לבר מצווה? דורון האח החמוד שלי. אז מה? פוק? זה מה שאת רוצה להגיד לבר מצווה? פוק? כמישהו שעבר את זה, את הבר מצווה לא מזמן, אני מקווה שיהיה לך כיף לפחות כמו שלי היה, ושבכלל ייתנו בחיים. דורון, מזל טוב, שיהיה לך כיף, שיהיה לך קל בבית ספר. לדורון, שיהיה לך כיף בלימודים, ומלא מזל טוב. אז לא קרקים, כן, כן, אתה מזל, עדיין לכל סובבים אותך, תרשי לי לברך אותך במעבר לילדות לבין בגרות. הרבה הצלחה ובריאות. ומראים לך, כוסים לך. קח את הכוס. קח את הכוס. חיים, חיים. אז מה? פוק? זה מה שאתה להגיד על הבר מצווה, פוק? בגלגול הזה
בכלל ועוד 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 בגלגול הזה שתהיה לאחרים כמו שאתה אל עצמך שתתברך במה שיש שתשמח חלקך שתמצא את דרכך בכל דרך שתלך ושתדע להישרד מול הגורל המתהפך שיהיה לך טוב